מה המצב? מעניינים. אנחנו בחזרות למופע שלנו בשוני. מופע אקוסטי, אנלי אלקטרוני. ב-10 בספטמבר, יום חמישי, יהיה מגניב לגמרי. מופע פעם ראשונה שאנחנו עושים... מה יש ב-8 לספטמבר? אם אתם לא יודעים שזה גם מסיבת היום הולדת של ארז במופע, אז לא מדברים על זה כי זה ערך גדול מדי, אבל לא לזה כנסנו, כנסנו למופע בשוני, מופע אקוסטי, אלקטרוני, יהיה מגניב, אנחנו מנגנים את Converting Vegetarians הראשון. והשני שעומד לצאת, ויהיה פסנתר כנף, שאני מנגן עליו גם, יהיה גיטרות אקוסטיות, כינור, חצוצרה אולי, וזה מופע ראשון מסוגו, אני לא אומר חד פעמי, אולי... איך פתאום הכל רומנטי עכשיו אם שנעשה כזה? גם המופע יהיה רומנטי. יהיה רומנטי, לא? הוא יהיה מאוד רומנטי. ירגש? הוא ירגש. עכשיו נשארו 2 כרטיסים, אז בזמן שאתם רואים את הבלוג הזה אני מציע לקנות אותם, כי אז לא תראו את המופע הרומנטי הזה. ועכשיו אני וארז הולכים לנגן לכם בביצוע רומנטי, The Romantic Version, את הסינגל החדש שלנו, Fields of Grey, שעומד לצאת בקרוב עם סאשה גריי. אבל סאשה גריי לא נמצאת כאן, אחרת זה היה הרבה יותר רומנטי, הסינגל והביצוע. אבל אנחנו נעשה את זה הכי רומנטי שאנחנו יכולים, אוקיי ארז? Here we go. Say what you gonna say, if it means you gonna stay. Show me another way, I hope it will save the day. Moments have gone away, I float on air today. I land on the floor and pray that I'll be walking on fields of grey, amazing, amazing, fields of grey, this is amazing, those fields of grey, really amazing, that I'll be walking on, amazing. יהיה מגניב לגמרי ואמייזינג ויהיה אחלה מופע, ורוצים לראות אתכם שמה, קנו את 2 כרטיסים האחרונים, ביי.